שלום, רונן מ-DRS סולאר. היום אני רוצה להראות לכם ספוטים סולאריים לתאורה של עצים וצמחים. זה ספוטים מאוד מאוד חזקים. אלה ספציפית בצבע ירוק, אבל ניתן להשיג אותם גם בצבע לבן. זוג ספוטים עם 36 נורות לד. יש לנו כאן 3 דוקרנים. זוג ספוטים 18 לד עם כל אחד. פאנל סולארי. פאנל של 4 ואט. יכולים לראות כאן את הפאנל. הפאנל טוען סוללות שנמצאות בגב הפאנל. ברגע שנלחץ על כפתור ההפעלה ויהיה חושך, אפשר לראות שהספוטים דולקים. התאורה תישאר דלוקה בערך 10 שעות ברציפות או עד שיגיע הבוקר. ניתן להאיר איתם, כמו שאמרתי, עצים גם בגובה של 6-7 מטר. ההתקנה מאוד מאוד פשוטה, לוקחים דוקרן, מחברים אותו לספוט כאן מאחורה, גם לספוט השני. אותו דבר ניתן לעשות גם עם הדוקרן לפאנל הסולארי, ופשוט לקבע אותם באדמה בצורה מאוד פשוטה, לכוון את הפאנל לכיוון דרום, ויש לנו תאורה לגינה בכל ערב, בלי חשמל ובלי שנצטרך לזכור לכבות ולהדליק אותה.